Somos. שלום לכולם, כאן גיא, ואיתי פה אמפתיה באמבטיה. יאללה. יאללה, ואנחנו פה בפרק 4 של סטלנים שורדים. כן. יואו, סטלנים זה מגניב, כי סטלנים הכי סטלנים. עכשיו, יש הכי הרבה סטלה. אז עשינו די הרבה שיפוצים, עשינו פארם, ובינתיים גודלים פה סידס. והיום בפרק הזה אנחנו צריכים להשיג סוסים כדי למלא את החוות האלה במשהו. אני בניתי שתי חוות סוסים לשתינו. הנה, זה הסוס של ענבר יוחאי. ענברס הורס. יש לו מישהו מהקציר הקודם שלנו. ארבע בלוקים של זה. לא קוראים גיא הורס, קוראים גיא איז הורס. ברור, תהיה אמורה לאנגלית. וזה גיא הורס. קלארק. כן, בחרתי לו פשוט את השם קלארק, אתם קולטים? אוקיי, אז היום אנחנו יוצאים לחפש סוסים בזה הישראלי, בים האזרחי בתל אביבים. כן. בואו נצא לדרך! טוב, נינבר, אתה יודע, צריך לתת. השארתי לך מתנה כזאת בתיבה שם. נראה. נכון, בניתי דיימונד אוו. למה בנית דיימונד אוו? לחווה! למה דיימונד? עדיין נשאר 5 דיימונד. אבל למה מדיימונד? כי אני יכול! איזה אידיוט אתה. אתה יודע, מאיירון, אפילו מקבלסטון. למה מדיימונד, אחי? אוקיי. למה לקחתי את זה אבל? You such a dick. You such a duck, duck, you such a duck, כן. בינתיים עד שנחזור, אנחנו... אני צריך קול. רגע, לפני זה, לא נכתוב גם מטומטם שבונה דיימונד אור. שתוק כבר עם זה! הדוקן. דוקן. הדוקן. כאילו, במקום לבנות דיימונד אור, בנית דיימונד אור. עדיין נשאר פריקינג 5 דיימונד. אתה כזה חכם. מה עדיף, דיימונד סורד או דיימונד אוו? ברור שדיימונד אוו. ברור, מה שתגיד. תרד עליי. יודע מה? תרד עליי. אתה לא, אני לא יכול, אתה יותר גבוה ממני. מצחיק. אוקיי. יאללה. הלוואי שהייתי בונה שירס, זה היה קצת שימושי. מצאתי אורס! למה אמרת מצאתי אורס ולא מצאתי סוס? כי אני יכול, זה נשמע יותר טוב, כי אני פרו. לא, זה היה כל כך מוזר. אי. מצאתי אורס. אני עכשיו אדחוף אותו פשוט כל הדרך לשם. אני כזה טיפש. למה אתה דוחף אותו בכל הדרך חזרה הביתה? כי אין לי את הזה, כי לא הבאתי את זה שאני יכול לרחוב עליו. אני כזה מטומטם, אני קצת... אז מה, עדיין, כאילו... נו, באמת. לא, אתה תעלה למעלה. גיא, מה הדרך הביתה? תביא לי את הדבר הזה שרוכבים עליו. תשמור עליו, כן? אז תביא לי גם. יש לך בזה, בתיבה שלך, עשיתי לך הפתעה. אז תביא לי. אבל זה הסוס שלי, זה קלארק. אבל תביא לי אותו, תביא את שתיהם. אוקיי. חשבתי שרציתי לקחת את קלארק לעצמך. לא, מי אמר לך בכלל שהוא טוב? יכול להיות שהוא גם חרא. זיל סוסים במיינקראפט יכולים להיות טוב או חרא? בטח שכן, יש יותר מהירים ו... יש יותר מהירים וקופצים גבוה. טוב, קלארק צריך להיות מוגבל ומטומטם בגלל השם שלו, אתה מבין? יואו, דניאל עם 09, אתה שם! היית צריך לקחת חמור. שקט קלארק, שקט. אוקיי, הנה שלך. עכשיו קלארק, אני אעלה לך. וואה, אני צריך חציר, נו באמת. תשמור עליו, כן? לא, אתה לא, פשוט תעלה עליו כמה פעמים, מה יש לך? אני יודע, אבל אז הוא לא... אם אני לא יכול לעלות עליו ולעשות... אני צריך לאמץ אותו. עם חציר. לא, יו, אתה כזה אידיוט. אתה אידיוט.
אתה לא יכול מבין לעלות... אני עליתי עליו, אתה פשוט אני צריך לשים עליו את הסאדל. אתה עולה עליו כמה פעמים עוד שאתה רואה לבבות ואז אומר שהוא אוהב אותך, ואתה יכול לשים פשוט עליו את הסאדל וזהו. יודע מה? אחלה, בוא ננסה את התיאוריה שלך. סבבה. וואי, זה פרק קדם, נראה לי שזה הולך להיות פרק מוצלח. למה כן, אידיוט? לא, זה פשוט הולך טוב. הנה אתה דניאל מרץ 9. אתה עם הסאדל ביד, אתה עומד לקחת את קלארק לעצמך! שלא תעז! לא עם הסאדל, אידיוט. עם הדרקה. אוקיי. הנה. טוב, אבל עכשיו אני לא יכול לשים לך סאדל. בטח שכן. תלחצי. אני לוחץ. אל תתווכח איתי שאני אומר, טוב? אני כולה מבזבז הייבוק אחד. עם סוס תוכל. אתה לא צריך. מה? הוא עדיין לא אוהב אותך. היה לך לבבות? כן. יש לבבות? כן. הנה, אז למה הוא עוף אותך? אל תשקר. יש לבבות. יש. עד שאתה לא יכול לעשות טיל, זה לא... פאק, עד שאתה לא יכול לעשות... עד שאתה לא יכול לעשות טיל, זה לא... זה לא... אז תקשיב, אני הולך לשאול אם אני אחזור עליכם שקלארק יהיה שלי. ניימטג וזה. הולי פאק, ספיידר. קודם אני אלך לשאול. עד שנמצא ניימטג? לא עד שנמצא ניימטג. פשוט ניקח אותו לכלוב, נחזור לכם שהוא יהיה בכלוב, שאני אצליח לפחות לעלות עליו. מהר אינבר אינבר הגדול. הולי פאק. אתה לא מותר, אה? אתה לא יכול לצלור אותי. הולי פאק, הוא הביא חברים! אינבר, הוא הביא חברים! לא פתח את הדלת של הבית! אימאלי! חשבתי שאתה זומבי. פשוט אישן. אי! בד ספאון סט, פאק יא! יופי. מי דופק בדלת? זה אחרת. אתם רוצים להיכנס? הולי פאק! למה אתה מרביץ? מה? נו... זה לא אשמתי. זה בהחלט אשמתך. היי, זומבי שרוף. וואי, האמת שהאזור שלנו מתחיל לראות די טוב. למה, מקודם הוא היה מכוער? כן, מקודם זה היה רק הבית. ומה זה עכשיו? עכשיו זה הבית וחווה ושתי מתקנים לסוסים. וואו. וואו. איפה קלארק? ספאון פוינט. למה? סט הום. יש לך את המיטה. כן, אבל המיטה כאילו לא זה. אוקיי. עכשיו, נחזור לחיים שנצליח לאמץ את קלארק. אוקיי, אז חזרנו וכמו שאתם רואים, עם קצת טוול, אימצתי את קלארק סוף סוף. יאללה, בוגר. יאללה. אמפתיה באמבטיה. אני אוהב לומר את זה. הוא לא כזה מהיר. זה מתחרז. תבדוק את הקפיטה שלו. אולי! What the fuck, איזה קפיצה. הם לא באזור הזה, אל תיכנס להם, הם פשוט לא באזור הזה. אני אמצא לך אחד, ואז תעשה לה פשוט טיפי. יאללה, סוס טוב, סוס טוב. אתה אוהב לרוץ, אה? חמוד אתה. וואי, כמה חיות, מה זה? יאללה, אני בזמן שאני אחפש לך, אז כאילו, אז אתה יודע. אני רואה כפרות וחדירים, כן. כן, כן, בדיוק. כדי שיהיה לנו מזון. וואי, מזמן לא היה לי סוס. לדסטורם רייג'ון! The cold never bother me anyway. It's funny how sad this things make sunny שרשרים. אנחנו צריכים גם לעשות חוות חזירים וחוות פרות. כן, זה יהיה יותר קשה. What the fuck? זה כאילו כל הסוסים באזור החליטו להיעלם. אולי קלארק בסכנת הכחדה. זה נכון קלארק שלי? אתה בסכנת הכחדה? וככה, גיא וקלארק המשיכו במסע שלהם. מי יודע מתי המסע שלהם ייפסק? אנחנו יודעים רק דבר אחד, גיא צריך לעזור לאינבר למצוא לו סוס משלו. האם גיא יצליח לעשות זה? האם אינבר יישאר די בטול? פורמוס! סייב. מה? מה זה היה?
מבין, בר יישאר בטול לשארות חייו. חומוס! What the fuck? חומוס! יאללה, בוא נמציא עוד משהו כמו מגרד גבינה. מגרד חומוס. מגרד חומוס, אל תגזים, כבר המציאו את זה. וואי, יש פה מלא חזירים, יש פה חזירים בשפע. אתה יודע שלאור ירון יש... יש פה חזירים בשפע, חזירים בשפע. אתה יודע שלאור ירון יש חמוס מחמד? יש לו חמוס, אחי. יש לו חמוס, איך אתה יודע? אני יודע. איך? מה איך, אני יודע. איה, אח, סוס שלי! לא! תאכל, זה יגרום לך להרגיש טוב יותר. וואי, כל הסוסים החליטו להיעלם. אתה רוצה שאני אעצור את הסרטון וכאילו ימשיך ש... לא. קלארק! קלארק! קלארק. כמעט טובה. קלארק, כן. יאללה, קלארק. אתה קפטן קורק ג'וניור. אז נראה לי שבפרק הבא נלך לנדר כבר. עוד אין לנו... יש לנו אופסידיאן. יש לנו זה. מה אין לנו? מה? פיאו. אין לנו חומוס. די! ספגטי! וואי, זה הזכיר לי את הספגטי! מה זה ספגטי? אתה לא מכיר את הספגטי המפורסם? לא. אני לא מכיר את הספגטי, וואי! אתה לא מכיר את הספגטי של לואיג'י? לא, מי זה לואיג'י? פעם הייתה סדרה ממש כושלת של מריו, ואז בקיצור כזה... אז... לואיג'י אומר, אני מקווה שהיא הביאה הרבה ספגטי! הספגטי הזה התפרסם. ספגטי! זה לא... תעובד לי כוח, אני עוצר את הסרטון. זה סתם בזמן. יעלו איזה מערה. אוקיי, אז נחזור לכם שנמצא סוס ליינבר. אוקיי, כולם חזרנו. ובשל נסיבות... זה לא יכול להיות! קלארק! זה אתה! חמוד, הם בחיים להזניח אותך. עד שעשית כבר סוס חדש. אז איזה סוס הרקת? כנראה, לא יודע, נקודה טובה. יאללה, בוא נחזור הביתה. איך אתה יודע שזה קלארק בכלל? כי, מתי תמצא סוסים עם סאדל, כאילו זה? אוקיי. הוא היה עם סאדל? כן. יש, קלארק חזר אליי! וזה הסקין החדש שלי דרך אגב. רלי? טרול פייס, הנה. What the fuck? סלנדר עם טרול פייס. הנה, יאללה, קלארק, זה הבית החדש שלך. הנה, יוחאי, זה הבית החדש שלך. יאללה, קלארק. אוקיי? קלארק בבית. גם יוחאי. יוחאי בבית. שלום, יוחאי. מי אוהב אותך? כן! וואי, אני כבר לא יודע כמה זמן אנחנו מצלמים. כמה זמן נראה לך? 23 דקות. אוקיי. אז כנראה שזה היה כל היום. זה הפרק כמה של... כמה צילמנו? מה? כמה צילמנו? נראה לי שגם בערך 23 דקות. תבדוק. אני לא יכול. טוב. אז זה היה כל היום. זה הפרק של מציאת סוסים. ומקווה שנהנתם. יאללה ביי, חבובים שלי. עכשיו תבדוק. אוקיי, רגע. עוד לא סיימתי לצלם. חבובים שלי, עכשיו נכניס הכל לתיבה. ושמתי... ושמתי 43 זה באיירון קודם. בוא נבדוק, וזה סיים. מי, שחושב שיש לנו 42 איירון. יש לי עוד תשע ב... אז תביא לי אותם. שמתי אותם בתנור. הנה, 11. הנה, יש לנו 53. ו... ואגב, יש לי... וואי, יש לנו 51. תקשיב, יש לי סטאק, ועוד 12 של חזיר, ועוד 12 של פרה.
אוקיי, וואי. זה היה פרק מוצלח, וזה היה הכל היום, חברים. אני מקווה שנהנתם. ויאללה ביי.